ספריית פיג'מה המציגה. פעילות בעקבות ספרים. כשמגיע האביב יוצאת השמש ומחממת. הטבע מתעורר. הפרחים פורחים. ירוק, אדום, צהוב, לבן. אנחנו יודעים איך נראה האביב. אבל איך הוא נשמע? אולי ככה? אם תקשיבו טוב, תוכלו לשמוע את הציפורי מצייצות. שומעים? ליצירה שאתם שומעים עכשיו קוראים ארבע העונות. הלחין אותה המלחין האיטלקי אנטוניו ויוולדי, וכך הוא הלחין את האביב. אחרי הקסמים של החורף באביב כל הנחלים מלאים. שומעים את המים זורמים? לפעמים באביב יורד פתאום גשם. שומעים? אבל אז השמש שוב יוצאת. האביב כאן.